אם אני הייתי הולכת מהעולם, אז הרבה אנשים היו עצובים. אבל אני לא אובדן לאנושות. דניאל הוא אובדן לאנושות. זה אדם שעסק בלהציל חיים. זה אדם שהיה צריך להמשיך להציל עוד אלפי חיים. כן. ומה עם אמא? משפחת לוי עברה לפני קצת יותר משנה מהמרכז לקיבוץ בארי. דניאל, האבא, בן 34, רופא במקצוע שעלה לארץ לפני 7 שנים מפרו. הוא נשוי לליהי, ולהם 2 ילדים. ליאם, תן נשיקה כמו לולי פמפין. אמא בת 4.5, וליאם בן 2. התקשרו אליו מהמרפאה בהיסטריה, ואמרו לו, אנחנו חייבות שתבוא, יש פצועים. והוא קפץ. נעל נעליים, אני ליוויתי אותו לדלת, נתנו נשיקה. אמרנו אחד לשנייה תאמו, כי ככה תמיד היינו נפרדים. ואני רק אמרתי לו, תודיע לי שאתה מגיע. כאילו הייתי בטוחה שאם הוא מגיע למרפאה הוא בסדר. רק פחדתי מה-20 מטרים האלה. אני גם זוכרת את המבט שלו בעיניים עם החיוך הזה. במשך שעות, בזמן שלי מאלתרת מחסום לדלת הממ"ד בבית, דניאל נאבק על חייהם של פצועי הירי שמגיעים למרפאה בקיבוץ. דניאל דיבר איתי בזמן שהוא נרצח. הוא שלח לי הודעה ב-1:59 שהוא אוהב אותי, שהם תחת אש ושהוא מקווה לצאת מזה. אני עוד הספקתי לשאול אותו אם הוא בסדר, הוא רשם לי שבינתיים כן, ואז שלחתי לו, אתם מתחבאים, ורשמתי לו, גם אני אוהבת אותך, אבל די, אל תיפרד, כולנו תחת אש. ולזה הוא כבר לא ענה. הניצולים אמרו לי שהוא כל השעות היה מאוד קרוח, הוא לא היה בלחץ. זה שדניאל רץ לטפל בו שנפצע קשה בבוקר, הוא בחיים בזכות דניאל. ולא מדובר רק בפצועים ששרדו בקיבוץ בארי, או אין ספור המטופלים שלו בבית החולים סורוקה, שם שימש כירורג. דניאל לוי הציל חיים גם של אדם שבכלל לא הכיר ומעולם לא פגש. אפשר להתחבק? אוי, זה מרגש נורא. מה שלומך? אתה בסדר? הדם של דניאל אצלי בגוף. יש לך דם הגוף מובחר. שלי לא היה עובד בלי הדם שלו. כל כך כאב לי שלא הצלחתי לראות אותו. הציל לי את החיים. לפני 1.5 שנה חלה חיים לינדנבאום בלוקמיה חריפה. הרופאים נתנו לו חודשים ספורים לחיות, אלא שאז, במאגר הלאומי לתורמי מח עצם של עזר מציון, מצאו התאמה. אני רציתי לספר לך מה היה, בסדר? אני הייתי נורא חולה, והדם שלי היה נורא חולה. ואני בריא בזכות זה שאבא נתן מהדם שלו, וכל הדם החולה שלי, זרקו אותו, ואני בריא עכשיו. ראית איזה אבא מדהים היה לך? נכון? מה אומרים? מה אומרים? אבל רגע, את יודעת שדניאל מאוד הקפיד איתה על גרציה ובבקשה. איזה יופי! זה לחדר החדש, תראי. שבוע לפני מותו עודכן דניאל שהחולה שלו תרם את מח העצם החלים והסכים לפגוש אותו. את המפגש אמורים היו לתאם אחרי החגים. אנחנו מנסים להתקשר לדניאל והטלפון לא עונה. אז אני רואה שהוא מבארי. בטופס כתוב בארי. והבנו את גודל האסון. הבנו שהוא נרצח. ולא ידענו כאילו מה לעשות עם זה, כאילו לנסות לחפש את אשתו. ואני כאילו אמרתי לעצמי, לא יודעת, היה לי איזו תחושה שאולי שווה לנסות למצוא את אשתו. ואמרתי לה, תקשיבי, עברה שנה והנתרם מאוד רוצה להכיר אתכם. ואני אמרתי שאנחנו נשמח לראות אותך, אבל שאני חושבת שקודם כל כדאי שאתה תדע מה קרה. כן. ופחדתי על הלב שלך. אני מרגיש שאני, כאילו, קניתי לי עוד משפחה, כי בעצם, גם מבחינת התאמה, הוא היה כמו אח, כאילו, והייתי שמח אם נשמור על קשר שמחה. כל המקיים נפש אחת מעלים עליו כאילו קיים עולם מלא, נכתב במסכת סנהדרין. במותו, כמו בחייו, דוקטור דניאל לוי הציל נפשות רבות וקיים עולם מלא. אני מאוד גאה בו. הלוואי והוא לא היה הולך.
הייתי רוצה שהוא לא יהיה הגיבור הזה. ושהוא יישאר איתנו, ושאף אחד לא ידע מי אנחנו בשלב הזה. הלוואי והוא היה בחיים, והוא לא היה מת בנסיבות האלה. אבל אני גאה בו בתור אדם. אני גאה בו בתור רופא. אני גאה בו בתור בעל, אבא, בן זוג.